פתיחה לחוכמת הקבלה, אותיות קוף ג' עד קוף ה'. אנחנו נמצאים בנושא שנקרא שבירת הכלים. עניין שבירת הכלים ונפילת הכלים לבריאה, יצירה ועשייה, שזה בעצם מיטת המלכים, שהרצונות נשברו ונפלו למקום של מוות, מקום של נפרדות, מקום שאין קשר לנותן החיים. זה נקרא הגדרה של מוות. מנותקים מנותן החיים. בשיעור הקודם התחלנו לדון בנושא של כל המהלך שקרה בשבירת הכלים. הראינו את זה בציור, נעשה חזרה קצרה שנראה איפה אנחנו עומדים. עולם הניקודים, שזה עולם הניקודים, זה העולם שיצא כתוצאה מעליית הרשימות לראש הסג, מנקודות הסג לראש הסג, עולים רשימות, עולה אינפורמציה, שבה האינפורמציה הזאת כוללת, כוללת רשימות של בית א', רשימות של דלת ג', שהתקללו מנהי דאק, וצמצום ב'. בהתחלה יוצא העצם שיוצא קטנות בית א', מצומצם בצמצום ב', הפרצופים יוצאים זה למטה מזה, כאשר יסות הוא בעצם כמו בריח התיכון של הפרצופים הללו, למרות שהוא לא נחשב לראש בעולם הנקודים, אבל עליו מלבישים כתר ואבא ואמא. יוצאים בעצם פרצוף זכר שנקרא כתר, פרצוף נקבה שנקרא אבא ואמא. הם הפרצופים שמייצגים את עולם הנקודים, את הראש של עולם הנקודים. פרצוף הכתר למדנו שהוא ראש זכר, הוא לא מתפשט לגוף. פרצוף אבא ואמא לעומתו הוא בחינת גוף והוא מתפשט לגוף. בקטנות, מכיוון שיש לנו רק בית א', וא' זה בחינת האוביות, והאוביות של א', של זירן פין, היא אוביות קלושה, לכן הוא לא מתפשט לגוף, ולא קורה לו כלום, לא נשבר, לא מתבטא, לא קורה לו כלום. אבל כשמתעוררת הגדלות, איך מתעוררת הגדלות? בא אור מלמעלה, אור הבשג, אור מצמצום א', שהאור הזה מצמצום א', מאיר, הוא מאיר את פרצוף הכתר, ונותן לו הערה של גדלות. הוא מוריד את ההתתאה ממקום נקווה עיניים, חזרה למקום הפה. ומשלים לו למעשה היי כלים. יסות, אנחנו לא מדברים עליו פה בפתיחה, הוא בכלל לא מוזכר בפתיחה, אבל רק שיהיה לנו את התמונה הכללית, לא מושפע מהאור הפסג הזה, הוא שומר על צמצום ב', יש כלל שאומר, כל הבא מתחילת הצילותו אינו משתנה לעולם, אינו מקבל שינוי לעולם, לכן היסות שיוצא הפרצוף הראשון בצמצום ב', לא מקבל שינוי כתוצאה מהאור הפסג הזה. אור הפסג זה אור שבא לגלות את ההשתוקקות, הוא בא לגלות את הרצון הגדול שקיים, שזה מורה פה על הרשימות של דלת ג' תקח המיקרופון. אז פרצוף הכתר נשלם במצב הזה בהי כלים. עושה זיווג כמו על צמצום א', למרות שהיה בצמצום ב', עושה זיווג כמו על צמצום א', בפה. למה הוא לא נשבר? למה לא קורה לו כלום? מכיוון שהוא ראש זכר, ראש זכר לא מתפשט לגוף. ומכיוון שאין גוף, אז אין הגבלה. בראש אין הגבלה על מה לחשוב, כמה לחשוב, איך לחשוב. ההגבלה מתחילה כשאנחנו באים לדבר על בחינת גוף, שהוא המוציא מהכוח אל הפועל את הראש. הגוף הוא מוגבל. הגוף נתון תחת גבולים. לכן, כשבאים לתת אור גדול בכלים שמוגבלים, אז יכולה לקרות קורת שבירה. כן, אסף. המסך של יסוד זה בעצם טבור, טבור של האק הכללי. נכון, הוא יושב, אני כבעיניים שלו, יושב בטבור דאק הכללי, כן. לכן הוא לא משתנה, הוא לא זז. לא בגלל זה הוא לא משתנה, אלא בגלל שהוא יוצא הראשון שיוצא בצמצום ב'. ומכיוון שהוא הראשון שיוצא, הראשון לא משתנה. מי שבא אחריו יכול להשתנות, אבל הוא המציא את המציאות הזאת. מי שממציא לא משתנה. זה כל הבא מראשית הצילותו, כמו צמצום א'. צמצום א' לא יכול להתבטל. זו דוגמה מספיק טובה, אבל מי שמחזיק את הכלל של התנועה הראשונית, לא משתנה. מה שיבוא בעקבותיו יכול להשתנות ולשנות, אבל לא הוא עצמו. נחזור לעולם הניקודים. בעולם הניקודים, אחרי שסיימו את הקטנות, אז בא אור הפסג, נתן לכתר השלמת כלים, נתן לו היי כלים, זיווג על בחינת גדלות, גלגלת בעיניים ואחפ. כתר מתפשט במצב הזה, עדיין אבא ואמא, שהם פרצוף הנקבה, כמו שציינו, לא מתפשט, לא קורה לו עדיין כלום.
אמנם הוא כבר מקבל איזושהי בחינה מהחפ האלה, אבל זה לא נוגע אליו. למה הסברנו את זה? למה זה לא נוגע אליו? כי זה כמו איזושהי הערה שבאה מהעליון. זה לא הערה שבאה מהתחתון, לא באה מבחינת הגוף, לא באה מבחינת ההשתוקקות העצמית. לכן, האמא במצב הזה לא באה לזיווג עם האבא. לאבא, מאבא ואמא, זה גם זכר ונקבה בתוכם, האבא מקבל במצב הזה גדלות, שיש כבר אחת לכתר. האמא, לעומת זאת, היא מחכה לקבל איזשהו ביקוש מהבנים, מהזון, כדי לייצר, שזה הגוף, תד הגוף, כדי לייצר, לבוא לזיווג עם האבא, פנים בפנים. אז זה המצב הזה, המצב הזה נקרא פנים באחור, במצב הזה גם אין שבירה. במצב פנים בפנים כבר עולה ביקוש מבא ונקודה, שזה נקרא שליש תחתון דנצח, שליש תחתון דהוד. שליש תחתון דנצח זה נקרא וו, שליש תחתון דהוד נקרא נקודה. זה נקרא מושג שנקרא וו ונקודה. עולה ביקוש מרשימות רדומות שהתעוררו עכשיו, רשימות של דלת ג' שיש למטה מטבור דאק, שהן היו רדומות. אך כתוצאה מאור הבשג שהעיר בכתר, הם התעוררו. כתר העיר מרחוק, הערה למקום הזה של ד' ג', למקום אלה רשימות שנשארו אחרי הזדקרות גלגלתא. הרשימות האלה שנשארו פה, הן למעשה מבטאות את גלות כלי הקבלה. שמה שלא היה אפשר לקבל, מה שהיה מצומצם והתפשט בבחינת 10 ספירות לסיום כשמירה ולא כזכירה, כהתבטלות, כיראה ולא כאהבה, נשאר במבחינת שמירה, אבל פה עכשיו הוא מקבל איזושהי התעוררות, התעוררות מהכתר שמאיר לו, והוא אומר, הנה, יש לי אפשרות להיוולד למציאות מחדש. מאירים לי אור הבשג, אור של ד' ג' שמתאים לי, והוא בא, עולה לי ביקוש, למי עולה לי ביקוש? עולה לי ביקוש לנקבה שפועל במציאות, הנקבה שפועל במציאות זה אמא, ואמא עושה זיווג, בא לזיווג עם האבא כתוצאה מעליית החשק מהבנים, עליית הביקוש מהזון, זה נקרא עליית מן. עליית מן הזאת היא באה דרך בא ונקודה לזד הנקודים, שזה הגוף שפועל בעולם הנקודים. זד הנקודים עולים לבחינת אבא ואמא לביקוש, יוצרים שם דעת שמזווג בין אבא לאמא, והדעת שמזווג בין אבא לאמא גורמת להתפשטות לגוף. כן. זה גדלות של אבא ואמא, זה לא, עוד לא התפשטות לגוף. עכשיו, כשיש זיווג, כשאמא תפנה פניה לאבא, וכשיש זיווג פנים בפנים, כשעלה כבר הביקוש מאיבה ונקודה, יש כבר דעת, כשיש דעת, יש זיווג פנים בפנים, והזיווג הזה מתפשט לגוף. זה בראש דעת. הדעת היא בראש. אבל הזיווג שמתפשט, יש זיווג דקה, עושים זיווג דקה, מחשבה, ואור חוזר, אור ישר, אור חוזר, כמו שלמדנו, איך פנויה המחשבה, אור. אור עליון, אור חוזר, בניית כלי של אור חוזר המלביש, כל זה בראש טוב ויפה ומתפשט לגוף. אז פנים ופנים זה ביחס לכתר, לא ביחס לאבא ואמא. לא, ביחס לאבא ואמא פנים ופנים. כתר כבר קיבל את הפנים ופנים שלו. אין פנים פנים בכתר למעשה, לא מדובר על פנים פנים בכתר, כי כתר לא מתפשט לגוף, הוא רק זכר. ברגע ש... אתה מדבר על אבא או על כתר? טוב. אבא כבר קיבל גדלות בפנים באחור. אמא לא קיבלה גדלות בפנים באחור. פה השינוי בפנים בפנים זה שאמא עכשיו באה להזדווג עם אבא. באה להזדווג כדי לייצר גוף, לייצר ולד, לייצר נולד. ומי נולד מתוכם? נולד מתוכם גדלות שנקראת זון. אבל הזון האלה, זה הזון שנולדים, זה הזירן פין והנוקבה שנולדים בגדלות, בלי תיקונים מוקדמים, בלי הכנה, בלי שיהיה אור קטן שמתאים למדרגה שלהם, אלא מקבלים בבת אחת אור מאוד גדול, שנראה את זה עכשיו, נמשיך את זה עכשיו באותיות שאנחנו נלמד היום, איך הם גורמים לשבירת הכלים. אז זה בעצם, היה לנו עוד נקודה שדיברנו בשיעור שעבר, על הנושא של טנטה, תאים נקודות הגין באותיות, ראינו שפה בעולם הניקודים יש קצת שינוי ממה שלמדנו בעולם אדם קדמון, לא חייב להתעכב על זה יותר מדי, רק שנדע שפה לא היה טעמים במצב הקטנות. למה לא היה טעמים במצב הקטנות? בגלל שלא היה גוף. טעם זה נקרא גוף. מכיוון שלא היה גוף במצב הקטנות, רק הערה לגוף, הערה לגוף שהוא לא גוף עצמי, הוא גוף מושאל מנקודת הסג, לכן
במצב של הקטנות, זה לא נקרא גוף, ולכן זה גם לא נקרא טעמים. לכן רק בגדלות יהיו פה טעמים. הנקודות יהיו פה נקודות, אחרי הטעמים. בואו נראה את זה עכשיו. הטעמים יהיה ההתפשטות האלף של הפרצוף, זה יהיה הזיווג על בחינת הדעת, ולאחר מכן יש, תהיה שבירה, ותהיה הזדקחות כתוצאה מהשבירה. ובדרך ההזדקחות, כמו שלמדנו בנקודות, יהיה גם נקודות של שבירה. הגענו לעוד קוף ג' והנה ממש על דרך זה נעשה גם כאן פרצוף נקודים, כי גם כאן יוצאים בית פרצופין אב וסג זה תחת זה. מי זה אב וסג? אב זה נקרא מה? אב זה נקרא מלכי דחגת. בואו נראה את הציור היותר מורכב ויותר שלם של עולם הנקודים. אומר לנו בעל הסולם שבזיווג של גדלות יש לנו בית חלקים לזיווג של גדלות. הזיווג הראשון זה נקרא מלכי דחגת. דעת, חסד, גבורה ותפארת. הראשים נקראים הסתכלות עין דאבא ואימא. אתם רואים את זה? גוף הדאבא, גוף הדאימא ויסודות. זה הראשים. הסתכלות העינין, גוף הדאבא, גוף הדאמא ויסודות. המלכים שמתפשטים כתוצאה מזה, המלכים זה נקרא הגופים, הם מלך הדעת, מתפשט מסתכלות העינין דאבא ואמא, מלך החסד מתפשט מראש שנקרא גוף הדאבא, מלך הגבורה מתפשט מראש שנקרא גוף הדאמא, ומלך שלישיון לתפארת מתפשט כתוצאה מהראש שנקרא יסודות. זיווג של יסודות. אז אנחנו, הכל מתחיל פה מהזיווג הראשון, הזיווג על בחינת הדעת. הוא הזיווג הראשון, הוא נקרא טעמים גם, והזיווג הזה הוא גרם, כתוצאה מזה שהוא נשבר, להזדקחות כל הפרצופים שיוצאים לאחר מכן, שהם כמו נקודות ביחס לטעמים, הזדקחות מחויבת. זה תהליך של שבירה, כמו כדור שלג שנופל, ואי אפשר לעצור אותו. והוא הולך ונופל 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 ומתגלגל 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 ופוגש בדרך שלו, או כמו סלע שעכשיו הולך ומדרדר ופוגש בדרך שלו עוד ועוד עצמים ושובר אותם. ואי אפשר לעצור את זה. הדחיפה הראשונה של הסלע גרמה לכך שישברו כל מה שישרר אחר כך. אז הדחיפה הראשונה הייתה בזיווג על מלך הדעת. פה דחפו את הסלע. דחפו את הסלע הענק ופה הוא עשה את עיקר ההרס. אבל הוא כבר ממשיך והורס, הוא ממשיך והורס כי אפשר לעצור את הסלע הענק הזה, עד שהוא יעצר מצד עצמו. הוא יעצר מצד עצמו במצב הזה. כל המלכים האלה, שבעצם ארבעת המלכים הראשונים, הם נקראים כנגד פרצוף אב. למה הם נקראים כנגד פרצוף אב? בגלל שהזיווג פה הוא על דלת ג' דלת ג' ראינו שזה כנגד אב. אב הוא בחינת דלת ג'. לכן הוא נקרא, כל אבות המלכים הראשונים, מלכי דחגת הם נקראים, הם כנגד פרצוף אב. כי הם יוצאים על קומת חוכמה. כי העיקר שם זה קומת חוכמה. הכל נמצא בתוך הזיווג שנקרא טעמים ודלת ג'. הוא רק מזכיר לנו פה שפרצוף, פרצופי מלכי תנהים, שהם ארבע פרצופים שיוצאים לאחר מכן, אחרי שהזדקח מלכי דחגת, יוצא שוב פעם זיווג, דעקה נוסף על מלכי יסות, וגם פה יש טעמים ושמתפשט לגוף, נשבר ומזדקח, ובדרך מוציא עוד פרצופי נקודות שהם גם נקראים מלכים, והם נקראים, כל המלכים האלה באופן כללי נקראים ג' ב', הקומה שלהם זה ג' ב' כמו פרצוף סג. לכן מלכי תנהים, מלכי דרגת מיוחסים לפרצוף אב, כי הם יוצאים על קומת חוכמה באופן כללי, מלכי תנהים יוצאים על קומת נשמה שמיוחסת לפרצוף סג. בית א' עצמו הוא כנגד קלגנטה? איפה בית א'? האחרון? הראשון. הראשון בכלל לא משחק בתפקיד כאן. בית א', מי זה בית א'? בית א' זה ראש אבא ואמא, הוא עכשיו כבר לא בית א', עכשיו הוא דלת ג'. הוא כנגד גלגלתא? לא, הוא לא כנגד גלגלתא. אין פה כנגד גלגלתא. יש פה רק כנגד אב וסג. אב וסג, ואם אתה רוצה, גם אפשר להגיד, גם כנגד זון
שזה ראש הדעת. כנגד פרצוף מה? זה ראש הדעת שיצא האחרון. זה כנגד אבסגמה. למה זה כנגד אבסגמה? כי אין לנו כבר דלת בעצם. דלת בעצם, בגלגלת, כבר הזדקך. מה נשאר לנו? רשימות. איזה רשימות נשארו? רשימות דלת ג' ועל הרשימות דלת ג' האלה שלמטה מטבור דגלגלת, שהן הרשימות של בעצם מבטאות את גלות כלי הקבלה. הן הרשימות שמבטאות את גלות כלי הקבלה, עליהן עושים את כל הזיווגים שיבואו לאחר מכן. הן התשתית, תשתית הרשימות, שעליהן יבואו כל הפרצופים וכל העולמות בצמצום ב', כדי לתקן את המקום הזה למטה מטבור דגלגלת. אבל מה יש שם למטה מטבור דגלגלת? הרשימות דלת ג', זה מה שיש שם. לכן אין יותר מדלת ג' לכן גם אם נראה שזה אומר מדרגת יחידה, זה בקירוב ליחידה. אבל זה לא, למה בקירוב? כי זה דלת התלבשות, אבל זה לא דלת בעצם. דלת התלבשות וג' דוביות. זה נקרא קומת חוכמה ולא קומת יחידה. אז פה אומר, אז ממש על דרך זה נעשה גם כאן בפרצוף הנקודים, כי גם כאן יוצאים בית פרצופים, אב וסג, זה תחת זה. ובכל אחד מהם טעמים נקודות, תגין ואותיות. מה זה טעמים? ההתפשטות הראשונה של הפרצוף. זה נקרא טעמים. מלך הדעת שמתפשט פעם ראשונה לגוף, זה נקרא טעמים. מלך הדעת עצמו זה נקרא גוף. המלך זה נקרא גוף. למה זה נקרא גוף? אתה יודע? למה מלך הדעת דווקא מיוחס לגוף ולא לראש? נכון, למה? כי מלך, שני הסברים, מלך זה על שם אור המלכות, שזה אור הנפש, שיעיר בהם בקטנות. בקטנות הנקודים, מה שהיה במצב של אחור באחור, העיר רק אור הנפש בגוף, במצב הזה. דד הנקודים מקבלים אור הנפש. לכן אור הנפש נקרא אור המלכות, לכן הזון נקראים מלכים. לכן הם נקראים מלכים על שם מצב הקטנות שלהם. עוד סיבה שכתוב בתורה שמלכו מלכי אדום. מלכי אדום, על שם זה נקרא גם מלכים. אז אמרנו, הראשים נקראים. הסתכלו את עין דאבא ואמא, אתה רואה בציור? הסתכלו את עין דאבא ואמא, גוף הדאבא, גוף הדאמא, זיווג דייסות. גם פה במלכי ייסות, יש גם שמות דומים. למה השמות שונים בין הראשים לגופים? למה השמות שונים? כי הראש זה הראש והגוף זה הגוף. אין לי פה שהוא הסבר מיוחד על זה האמת. שאלה טובה, למה יש שם שונה? בגלל אתה לא ראינו שם שונה לראש ולגוף. פה רואים שם שונה. לא יודע, שאלה טובה, שאלת הרב. טוב, וכל ההפרש הוא כי עניין הזדקחות המסך פה, הזדקחות המסך בעולם הנקודים, לא נעשה כאן מחמת הביטוש דור מקיף באור פנימי, אלא מחמת כוח הדין, דמלכות המסיימת, שהיה כלול בהכלים ההם, כנל בעוד צדיק. ומטעם זה לא נשארו הכלים הריקים בפרצוף אחר הסתלקות האורות, כמו בג' הפרצופין גלגלת אב סג דאק, אלא נשברו ומתו ונפלו לביאם. אז פה יש חידוש. מה החידוש? שעד כה ראינו בתהליך הסתלקות של פרצוף, תהליך הזדקחות של המסך, ראינו שפרצוף גלגל, אתה עושה זיווג דקה כדוגמה, מתפשט לבחינת גוף, ביטוש אור מקיף, שזה הרצוי, בוטש בו להתקדם קדימה, הוא רואה שהוא לא מסוגל להיות במקום הזה, לכן הוא מחליט להסתלק מהמקום הזה, כי הוא שומר על עצמו בקדושה, אז האור פנימי והאור מקיף, הם מתנגדים זה לזה, הרצוי שזה אור מקיף והמצוי שזה אור פנימי, בוטשים זה בזה, ומזדקך, הטבור מעלה, צועק לראש, אומר לו, אני לא יכול להישאר במקום הזה, הראש מחליט, טוב, אוקיי, הולכים למקום אחר, מקום טיפה יותר נמוך, שם אני יכול להמשיך את העבודה, אמנם לא באותו קנה מידה, לא באותו סדר גודל, אבל בקנה מידה יותר קטן שאני יכול לעמוד בו בקדושה. ואז עולה המסך ומזדקח עד שהוא מגיע לבחינת השורש, עד שהוא מגיע לבחינת הפה, ושם עושים החלטה מחודשת איך יוצאים עכשיו לזיווג מחדש. אז בעצם פה ההזדקחות הייתה מטעם החלטת הראש. החלטה שבראש היא גרמה לכך שהסתלקו. בנוסף לזה,
בדרך השאירו רשימות, הכל פה היה על דרך החיוב, אז גם הרשימות שנותרו, שנשארו בדרך, עכשיו ד' הזדקך לג', אז עכשיו בג' הוא חווה חוויה שהוא יכול להיות במקום של ג', הוא יכול לאכול, אם הוא אכל פה למשל במסעדה 5 כוכבים, ופה הוא לא יכול לעמוד יותר, אז פה הוא חווה חוויה של מסעדה של 4 כוכבים. מכיוון שהוא בדרך הזדקחות, אז הוא לא יכול להישאר במקום הזה, למרות שהוא בעיקרון יכול היה להישאר, כי יכול היה להישאר במקום הזה, אין לו בעיה לייצר מסך על זה, אבל מכיוון שהחליטו החלטה בראש להסתלק, לכן הוא מסתלק. אבל זה נותן לו אפשרות לחזור ולחשוב מחדש על מסעדה 4 כוכבים, או מסעדה 3 כוכבים, או מסעדה 2 כוכבים, כל המסעדות האלה זה מסעדות שמי יכול להשתמש בהם. בצורה מתוקנת, מה קורה לנו פה בעולם הניקודים? גם הזדקחות. אבל ההזדקחות פה היא לא כתוצאה מאיזושהי, זה גם ביטוש. זה גם ביטוש, השורש של השבירה זה הביטוש, אומר בעל הסולם. השורש של השבירה זה הביטוש. כי בוטשים בו להתקדם קדימה והוא לא מסוגל לעמוד בזה, אבל פה לא היה ביטוש כמו שראינו כאן. בואו נראה איך הוא אומר. לא נעשה כאן מחמת הביטוש דורבקי באור פנימי, כי לא היה ביטוש. לא היה ביטוש, היה שבירה. כי כדי שיהיה ביטוש, צריך שיהיה מצוי. פה אין מצוי. אין איזושהי מציאות של קדושה שאני מחזיק אותה למול מציאות עתידית שמאירים לי מרחוק ואומרים לי, תשמע, אתה צריך להתקדם, אתה לא יכול לשאר במקום. אין פה מציאות כזאת שמשהו שיש לי שאני מחזיק אותו. אין כלום. הכל נשבר. הכל נפל. לכן פה ההזדקחות, יש פה גם הזדקחות של המסך, כי המסך מזדקח לראש, הוא מעלה רשימות ממה שקורה פה בשבירה, אבל ההזדקחות פה היא לא מחמת הביטוש, אלא מחמת השבירה. אבל כמו שבעל הסולם אומר, וזו הערה חשובה, שנבין ששורש השבירה זה הביטוש. שורש השבירה זה הביטוש. וזה אומר לנו דבר חשוב, מה זה אומר לנו? שגם אם אדם נשבר, גם אם מרגיש תסכול וכעסים, מאיפה זה נובע? מזה שצריך להתקדם למטרה. זה שרוצים לקדם אותו למטרה, לעבר התכלית שלו, שיהיה מקבל על מנת להשפיע את כל ההטבה. לכן גם אם זה בדרך ייסורים, וזה בדרך לא נעימה, זה גם מקדם את האדם. אבל פה הייתה שבירה, והשבירה קרתה מכיוון שהתפשטו לגוף, פגשו בסיגים שנמצאים בטבור, ו... לא נעצרו והתערבו עם הסיגים האלה של הבחינה ד' שנמצאת בטבור. איזה בחינה ד' זאתי? אותה בחינה ד' של סיום רגלין, שעלתה בצמצום ב' לפרסה, ועומדת כאן במקום הזה. כשבא הזיווג דגדלות, חוצים את הפרסה, כאילו הפרסה אין לה, לא מקבלת משמעות, אבל למעשה יש שם עירוב של הבחינה ד' של בעל מנת לקבל, והיא מתערבת ביחד עם הכלים של בעל מנת להשפיע, וכתוצאה מזה נגרמת שבירה. ומטעם זה לא נשארו הכלים הריקים בפרצוף אחר הסתלקות האורות, כמו בגימל הפרצופים גלגל תאה בסג דאק, אלא נשברו ומתו ונפלו לביאה. בעצם לא נשארה לנו פה, מה שלא נשאר פה זה אור האב. אור האב לא נשאר, מה זה אור האב? השתוקקות לקבל על מנת להשפיע. לא נשארה פה. איפה היא נפלה השתוקקות הזאת? היא נפלה למקום של מוות. היא נפלה למקום של מיטה. מיטה הזאת זה נקרא שליטת הקליפות. עכשיו ההשתוקקות לקבל על מנת להשפיע, איפה היא נמצאת? עטופה במעטפת של על מנת לקבל. עטיפה של קליפות. לכן אנחנו משתוקקים דרך הקליפה. כן, אסף, מה אתה אומר? מילים אחרות אולי. הפרסה עצמה לא, היה זיווג על צמצום א', הפרסה עצמה לא השתנתה. נכון, לא השתנתה הפרסה. מה שקרה שעקב הצמצום א' והפרסה, אז הייתה שבירה, והאור הסתלק והכלים נפלו. האור הסתלק, בגלל שהאור חוזר לשורשו, באור אין שבירה, באור אין מיעוט, האור מסתלק, והכלים שחוו את החוויה הזאת, הרצונות שחוו את החוויה הזאת, הם נשברים. עוד קוף דלד. והנה, פרצוף הטעמים שיצא בעולם הניקודים,
שהוא פרצוף א' לנקודים, שיצא בקומת כתר, אני מוסיף, בקירוב. למה כתר בקירוב? יפה מאוד, ד' ג', יפה מאוד, אסף, כל הכבוד. בקומת כתר בקירוב, ד' ג', כבר נתבהר שיצא בראש וגוף. הראש יצא באבא ואמא. זה הראש. הסתכלות העינים דה אבא ואמא, ככה זה נקרא. והגוף הוא התפשטות הזאת מפה דה אבא ואמא ולמטה. והנה התפשטות הזאת שמפה דה אבא ואמא ולמטה נקרא מלך הדעת. אז מי נקרא המלך? הגוף. ההתפשטות. והוא באמת כללות כל הזאת בנקודים. שחזרו ונתפשטו למקומן אחר העליית מן. אלא מתוך ששורשם נשאר באבא ואמא לקיום והעמדה לפנים בפנים, דה אבא ואמא, כנ"ל בעוד צדיק ח' שנקרא שם בשם מוח הדעת המזווג לאבא ואמא, לפיכך גם התפשטותה ממעלה למטה לבחינת גוף נקרא בשם זה, דהיינו מלך הדעת, והוא מלך א' לנקודים. אומר למה הוא קורא לזה מלך הדעת? בגלל שמי זה, מה זה נקרא דעת, למדנו, דעת זה הביקוש הגופני כפי שבא לידי ביטוי בראש. מה הגוף רוצה? מה החשק? החשק הזה עולה לראש, והראש חושב על החשק הזה, הוא חושב מה לעשות עם החשק הזה. זה נקרא דעת. זה השורש של הדעת. והדעת הזאת עומדת בראש, ויש ביקוש, איזה ביקוש? על דלת ג' והביקוש על דלת ג' יוצר זיווג בין אבא ואמא, והוא מחזיק שם, כל עוד יש נקודות, גם בדרך ההסתלקות, הוא נשאר שם בראש ומזווק אותם כל פעם מחדש. כל פעם מחדש. נשבר מלך הדעת, נשאר שם בתוך הכללות של מלך הדעת, בתוך הכללות של הדעת, נשאר שם גם חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד, מלכות, הכל נמצא בתוך הכללות של הדעת. אז יצא הדעת שבדעת, שזה הכלל של הדעת, התפשט ונשבר. מה נשאר? נשאר חסד וגבורה וכל מה שבא אחרי זה. כל הזון בעצם נשאר וגורם לזיווג בבחינת הדעת שמזווג בין אבא לאמא. לכן זה נקרא דעת. עוד תקופי. ונודע שכל הכמות והאיכות שבעשר ספירות דירוש מתגלה גם כן בהתפשטות ממעלה למטה לגוף. מה זה נקרא עשר ספירות דירוש? זה נקרא אור חוזר המלביש. עשיתי זיווג דקה, בא אור העליון, בא המתנה, בא המצב למציאות, באתי, נפגשתי עם המצב, תחילה דחיתי את התגובה האוטומטית, נקרא אור חוזר הנדחה, יצרתי עכשיו מקום להתבוננות בלתי משוחדת, כמה אני באמת אוהב את נותן המתנה, וכתוצאה מזה נוצר לי כלי שנקרא אור חוזר המלביש. זה כלי של האהבה שבראש, כלי של האהבה של המוחים, זה נקרא אור חוזר המלביש. רגע אחד, הוא אומר, יש כלל, מה שאני חשבתי בראש, המחשבה זה נקרא השילוב ביחד של אור חוזר הנדחה אור עליון, אור חוזר הנדחה ואור חוזר המלביש. למעשה, אור חוזר המלביש זה נקרא המחשבה, מה שחשבתי עליו הוא גם גורם לי להתפשט לבחינת גוף, הוא גם גורם לי לעשות. אני עושה את מה שחשבתי עליו, אני אוהב את נותן המתנה X, אני אוהב את אמא שלי, אני אוהב את אמא שלי, אני עשיתי חשבון כמה אני אוהב את אמא שלי, אני רואה שאני יכול לאכול את המאכלים הטעים שאמא שלי הכינה. אז אני הולך ואוכל אותם, למען הקשר שלי עם אמא שלי. מה שחשבתי עליו, ככה גם מתקיים בבחינת המעשה, כן. קטנות, גלגלת בעיניים, אין אור חוזר המלביש? יש אור חוזר המלביש, אבל הוא עובד קלושה. הבעיה שם זה לא הגלגלת בעיניים, זה הבחינה א'. הבחינה א' זה בלי קלושה, לכן לא יכול להתפשט לגוף. אבל יש שם גם חוזר המלביש. גם בראש יש חוזר המלביש. אז הוא אומר, מה שחשבתי מתפשט. לפיכך, כמו שבאורו דראש חזרה וירדה מלכות המזדווגת ממקום נקבי עיניים למקום הפה, שזה בעצם חזרה לצמצום א', כי בצמצום ב', איפה הזיווג נעשה? בנקבי עיניים. זיווג רק על גלגלת ועיניים, זיווג על קטנות. גלגלת זה כמו רק איזושהי מחשבה רחוקה, איזושהי הכרה, ועיניים זה כמו רק
סוג של לימוד, כמו תפילה, מדיימים את זה לסוג של תפילה ולימוד. זה הזיווג של גלגלת ועיניים. זיווג על קטנות, רק יושב ומתפלל ולומד. לא מגלה את החשקים שלו, לא מגלה את הרצונות שלו, הוא אדם קטן. זה גם דבר מבורך, אם הוא שומר על זה בקדושה. אבל פה רוצים לגלות לנו גם את הרצונות הגדולים יותר, את הרצונות של את החשקים היותר עזים שנמצאים בתוכנו, וגם צריכים לקבל תיקון. כי סוף כל סוף צריך שכל הישות שלנו, כל המציאות שלנו, כל הרצונות שלנו ותתי הרצונות שלנו יבואו למקום השלם הזה. לכן פה יורה בא אור הבשג, מוריד את התאה כמו שאמרנו בכתר, וגם מוריד את התאה מנקבי עיניים אבא ואמא, זה מקום הפה. וגלגלת ועיניים ונקבי עיניים שהם הכלים דה פנים, חזרו וחיברו להם את הכלים דה אחוריים שהם האחפ. אז כמו שקורה בגוף, כמו שקורה בראש, גלגלת ועיניים מתחברים ביחד, ככה קורה גם בגוף. אז גם האחפ שהיו נפולים למטה מפרסה, שראינו, בוא נראה את הציור הזה, גלגלת ועיניים, הנה, פה מדברים עכשיו רק על אבא ואמא. אבא ואמא זה את הניקודים. בצמצום ב' יוצא ראש קטן, גלגלת ועיניים למעלה ממקום הזיווג. עושים זיווג על קטנות. עכשיו בא אור הבשג, בהתחלה הוא גרם להוריית התאה למקום הפה דקטר, זיווג על גדלות בצמצום א' בקטר. ועכשיו גם לאחר מכן, גם מצטרפים אליהם האחף הללו, לאבא ואמא. נראה את זה בציור הזה יותר טוב, אולי בציור הזה, יותר ברור. שגם אבא ואמא מצטרפים אליהם האחפ דראש שהיו נפולים בבחינת הגוף, במצב הקטנות הם היו נפולים בבחינת הגוף, האחפ נפולים בתוך גלגלת ועיניים דגוף, ואז הם מצטרפים למדרגה, יורד את התא, יורד למקום הפה, ואז יוצא שיש להם היי כלים בראש. יש היי כלים בראש, ולפי הכלל שאומר לנו תחילה, שמה שיש בראש גם מתפשט לגוף, לכן אם עכשיו עושים זיווג על צמצום א' בראש, הצמצום א' הזה מתפשט גם לגוף. אז גם האחפ האלה, של זאת הניקודים, שירדו למטה מהפרסה, למקום חלל הפנוי, שעשורים בשימוש, עכשיו הצטרפו למדרגה. כמו שהאחפ האלה הצטרפו, זה גוף אחד. אבא ואמא, זאת הניקודים, זה גוף אחד. אז כמו שקרה בראש, קורה גם בגוף. ואז יוצא שיש לנו בעצם ראש גדול וגוף גדול. ראש גדול, גלגלת ועיניים ואחפ, וגוף שמתפשט עד למטה, עד למטה מפרסה, עד סיום רגלין. כמו בצמצום א'. מה גורם לזה, לגדלות של אבא ואמא? סליחה? מה גורם לגדלות של אבא ואמא? מה גורם לגדלות של אבא ואמא? אז אמרנו, מה גורם לגדלות? אהבה ונקודה, הביקוש מהבנים. הביקוש מני דעה, ד' ג' שואלים כביקוש. להיוולד. כן, יש רשימות ד' ג' באבא ואמא. הרשימות האלה הן קיימות שם. איפה הן קיימות? מכיוון שנקודת השג, שירד למטה מטבור דאק, אתה זוכר את הציור הזה? נקודת השג, שירד למטה מטבור דאק, אז הוא התכלל עם רשימות נהי דאק והתערב עמהם. מכיוון שהוא התערב עמהם והוא הזדכך, עלה לראש השג, עלה את הרשימות, אז הוא מלא רשימות, גם של בית א', אבל גם של ד' ג'. לכן, כשיוצא עולם הניקודים, הוא יוצא עם הד' ג' האלה, גם בקטנות זה קיים פה ד' ג', רק שזה לא רק שיוצא לנו עצם לפני ההתכללות. הבית א' זה העצם, וההתכללות זה ד' ג', אבל הוא קיים שם. אז איפה פה עבר ונקודה? עבר ונקודה מאירים, מוארים על ידי האחב דה כתר שקיבל גדלות, אחב דה כתר, שקיבל גדלות של פנים בפנים, אפשר לומר, מאיר למקום הזה של למטה מטבור, ולמטה מטבור הזה מתעורר למקום שהוא יכול להיוולד מתוכו. אומר, הנה רגע מאירים אותי, מאירים פה את הענק הזה, הענק הרדום, שרוצה לקבל תיקון, והנה הוא עולה לאבא ואמא, ויש קשר בין הרשימות שנמצאים שם, לבין ד' ג' שעולים מלמטה מטבור. עושים זיווג על הרשימות האלה. זה נשמע אותו דבר.
השאלה מאיפה זה בא? אם הרשימות האלה באים מהעליון, כל השאלה הזה, פה הנקודה המשמעותית פה זה האמא. אנחנו נראה את זה לא רק פה, אלא גם במקומות אחרים, גם בעולם הצילות. מה התפקיד של האמא? האם האמא היא שותפה לזיווג, או שהאמא היא פסיבית? מה זה אמא פסיבית? אמא פסיבית היא מתפקדת לפי הטבע שלה. מה הטבע של הבינה, שהיא נקראת האמא? הטבע שלה היא חפצה בחסדים, היא גרדה בינה. היא לא רוצה לקבל חוכמה, היא לא רוצה קשר של חוכמה עם אבא. אין לה עניין בזה. זה מידה על בחינות דור ישר, אין לה עניין בזה. לכן אם מציעים לחוכמה, היא אומרת לא, לא רוצה. אבל כשבא הביקוש מלמטה, שמתעורר אצלה הביקוש מהבנים שרוצים חוכמה, והם רוצים חוכמה הבנים, כי זה הטבע של הזון, אז אירנפין והמלכות בדה על בחינות דור ישר, שהם חפצים בחוכמה, אז הם עולים לבינה. בינה, מה יש לך? חסדים? מה ייתן להם? תן להם חסדים? לא מספק אותם, הם רוצים חוכמה. לכן היא ניגשת, הולכת לזיווג עם האבא, ומקבלת חוכמה. לכן יש הבדל אם זה בא כרשימות, כפוטנציאל, אבל זה לא מעורר אצלי. קיים אצלך, בתיאוריה זה קיים, אבל אין לך חשק לזה. אם יש לך בתיאוריה זה קיים ואין לך חשק לזה, אתה לא תעשה, לא תפעל את זה. אתה מבין שזה מאוד נכון, אתה מבין שנכון לשמור תורה ומצוות, אתה מבין שנכון ללכת בדרך של קהילה, בדרך של התבטאות לרע, בדרך של אהבת חברים, בדרך של תורה ומצוות, הכל ברור בשכל, 100% יושב בקופסה. אבל למה אין חשק לפעול את זה? כי אין ביקוש, אין השתוקקות. כשתבוא השתוקקות מלמטה, אז יהיה זיווג, אז יהיה קשר, אז יהיה אפשר לתת למקום של הגוף. כשהגוף שלך רוצה משהו אחד והראש שלך רוצה משהו אחר, הראש שלך מבין, תורה. הגוף שלך מבין, עולם הזה. אין קשר. אבל אם הגוף שלך כבר ירצה, יעלה מן, יעלה ביקוש, תן לי קדושה, אני רוצה קדושה, אני רוצה אהבה, אז יהיה קשר בין הראש לגוף, יהיה קשר בין זכר לנקבה, יהיה קשר בין אבא לאמא. צריך את שני המרכיבים, את שני החלקים. גם להבין בדרכי ההשקפה, שזה כמו תיקון הזמן, אבל גם צריך תיקון למקום, תיקון הלב, כי סוף כל סוף אנחנו באים לתקן את הלב, לא את המחשבה, המחשבה היא רק אמצעי בשביל הלב. פה מנסים לתקן את הלב. פה אמא באה לתקן את הלב. אבל מה שקרה פה זה שהלב לא מוכן, הלב לא מוכן. נתנו לו תענוג גדול מדי, בלי שיהיה אפשר להכיל אותו. טוב, נראה עוד תיקונים, גם נעשו הרבה תיקונים על זה בעולם האצילות שיצא לאחר מכן, הוא בא ומתקן את כל שבירת הכלים. פה אנחנו רואים את שורש כל הפגמים, כל החסרונות, הם באים מהמקום הזה. כל התסכולים, הכעסים, הכאבים, הדיכאונות, העצבונות, וכל מה שאנחנו נחשוב עליו בצורה שלילית, בא מהמקום של שבירת הכלים. ואחרי זה נראה בעולם הצילות איך אנחנו באים לתקן את המציאות הזאת. אז איפה היינו? בואו נחזור לכתוב. אז מה שיש בראש, יש בגוף. כי הוויו דה ראש והוויו דה גוף דבר אחד הוא. אלא שזה כוח וזה פועל. מה זה כוח? פוטנציאל. ראש הוא רק חושב על הדבר, הוא לא פועל את הדבר. לכן זה רק פוטנציאל. וזה יוצא מהכוח אל הפועל. לכן, נפסק הזיווג דקומת כתר גם בראש, באבא ואמא. מי זה דקומת כתר? ד' ג' נפסק הזיווג, והכלים דאחוריים שהם האחפ שהשלימו לקומת כתר, חזרו ונפלו למדרגה שמתחתיה. דיינו להזת. וזה מכונה ביטול האחוריים דקומת כתר מאבא ואמא, ונמצא שכל קומת הטעמים בניקודים, ראש וגוף, נסתלקה. זה מאוד כללי, כמו שכתוב כאן. זה מדלגים פה, בעל הסולם נותן פה ראייה מאוד מאוד מלמעלה על שבירת הכלים. לא מפרט פה את כל התהליכים שקרו, כל המלכים. הוא ממשיך ומסביר את הדברים, כן? אנחנו רק בהתחלה, אבל באופן כללי, מה קרה פה? קרה פה מהלך שמלך הדעת עשה זיווג דהקאה על צמצום א', כפי מה שהיה במחשבה בראש, או חוזר המלביש, מתפשט לגוף, פגש בפרסה, מקום שבו שולטים השיגים, על מנת לקבל שולט שם. לכן, הפגישה עם הרצונות, של הרצונות הקבלה הגדולים, יחד עם השיגים, גורמת לשבירה, כי מקבל, על מנת לקבל, וכל המלך הזה נשבר, ולאחר מכן הוא חוזר למצב של קטנות.
הוא חוזר למצב של, כמו במצב של אחור באחור, שהאחב חוזרים, האחב דרוש, השתתפו בזיווג הזה ונתנו את ה, כמו את ההשתוקקות לחשוב על דבר הגדול, השתוקקות להרהר בדבר הגדול, הם חוזרים תחת הראש, הם כבר לא, אני כבר חושב חזרה על דברים קטנים, לא חושב על דברים גדולים, לא חושב עכשיו איך לתקן את גלות לי הקבלה, אלא חושב עכשיו איך לעשות עוד שלב קטן בדרך לתיקון, עוד איזשהו פרט קטן. חוזר לקטנות, ואחר פלא חוזרים מתחת למדרגה, וכמובן שכל מה שקרה פה נשבר. כל מה שקרה בגוף נשבר. כי הגוף הוא גוף אחד, רק דבר אחרון, הגוף הוא גוף אחד, לכן גם הכלים דה פנים, מה שהיה בקטנות, עד החזה, עד הפרסה, הוא משתתף ביחד עם הכלים דה אחוריים, והכל מצטרף לדבר אחד, כי זה ישות אחת שפועל דבר אחד, זה גוף אחד. אז הכל נשבר, גם הקטנות וגם הגדלות, גם הכלים דה פנים, גם הכלים דה אחוריים, הכל נשבר בגוף. לדייק יותר, איך שאני הבנתי, שהמצב, הראש חוזר לקטנות רק אחרי כל הדרגת שנשבר. לא. אז זה נכון, אז פה הוא אומר שחוזר אחרי הכביכול. צריך לומר... שזה בעצם, הוא מתכוון אולי שזה אבא ואמא, כל אבא ואמא בעצם. כל הדרגת זה אבא ואמא. מה? כל הדרגת זה אבא ואמא. זה נכון, כל הדרגת. השאלה אם כל מלך שמתפשט עכשיו נשבר ואחרי זה חוזר לצמצום ב' ויוצא המלך הבא, או שזה ממשיך הזיווג דגדלות פה. צריך, אז לפי מה שהוא אומר כאן, אם נשאר צמודים למה שכתוב כאן, הוא נשבר, מלך הדעת נשבר, הדעת שגרמה לזיווג פה, ואבא ואמא, היא ממשיכה להתקיים. זאת אומרת, הכללות של הדעת לא נשברת. הדעת שבדעת נשברת. עכשיו יש לנו בדעת הזאת עוד, חסד, גבורה, תפארת, כל זה קיים בדעת, אז היא ממשיך לזווג את אבא ואמא. זיווג של סמצום א', של גדלות. נכון, אבל זה לא זיווג על הדעת יותר, אין זיווג יותר על דעת. הדעת נשברה. כן, אבל עדיין זה בצמצום א'. עדיין בצמצום א', אבל השאלה על מה בצמצום א'? אם בצמצום א', על מלך החסד, על החסד שבתוך הדעת, הרי מה קרה? אם נסתכל על זה ככה, נצייר ציור, נראה לזה. יש לנו פה זיווג של אבא ואמא. גלגלת עיניים ואחפ. יש פה בעצם, אם נרצה כביכול לצייר את זה פה, יש פה במחשבה הזאת, במסך, דעת. הדעת הזאת היא כוללת דעת, חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד ומלכות. עכשיו, זה, כל זה נקרא דעת. כל הדבר הזה נקרא דעת. כשנשבר הדעת שבדעת, זה מלך, זה אבא ואמא, שמתפשטים, וכשזה מתפשט, אז הוא מתפשט בהתחלה מבחינת הדעת. הוא יוצא דעת בהתחלה. איזה דעת זאת? זה הדעת שבדעת, והיא נשברת. עכשיו השאלה, אם הוא חוזר לקטנות כבר במצב הזה, וממשיך לזווג את כל הדעת הזאת, אבל רק את החסד, גבור התפארת, לא צריך עוד יסוד ומלכות, לא את הדעת עצמה. זו שאלה, אני האמת לא יודע את התשובה, צריך לבוא, אבל לפי מה שכתוב כאן, לא, תראה איך הוא כותב, כלומר כן, כלומר את הטעמים זה נקודים, ראש וגוף נסתלקה. הטעמים, הוא דווקא מתייחס לטעמים. אם היה אומר, כל הטעמים ונקודות, לא, הוא אומר טעמים. ביטול אחוריים זה קומת כתר מאבא ואמא, נמצא שכל קומת הטעמים זה נקודים ראש וגוף נסתלקה. זאת אומרת שיש פה באופן פרטי, בדעת יש הסתלקות חזרה לצמצום ב' וממשיכים זיווג, ממשיכים את הזיווג על יתר הבחינות שבדעת. ככה זה יוצא פה. אבל לפי מה שאתה אומר, אם הוא חוזר לצמצום ב', אז איך השבירה ממשיכה? בגלל שהכללות של הדעת ממשיכה להתקיים. בלי הדעת שבדעת. הפרט הזה, שהוא גם הכלל פה, אבל הוא פרט בתוך הכלל הזה שנקרא דעת, הוא נשבר. אבל אני יכול להמשיך לחשוב מחשבות על דברים אחרים. יש לי דברים שצריך לחשוב עליהם. יש לי ראש, הראש ממשיך לחשוב.
אבל הדבר הספציפי הזה, אני כבר לא חושב יותר, זה אני כבר לא מסוגל לחשוב יותר, זה, אני לא מסוגל לייצר מזה מחשבה מתוקנת שמייצרת לי כלים להשפעה. אז אני לא חושב שסתם את זה בצד, זה נשבר. בזה אני חוזר לקטנות, אני יכול להמשיך אבל להזדווג על יתר הבחינות. אבל בוא נשאיר את זה כרגע בשאלה, בסדר? נשאיר את זה בשאלה, כי יכול, לפי מה שכתוב כאן, הוא חוזר לקטנות לאחר ראש הדעת, לאחר מלך הדעת. יש אפשרות גם ללמוד את זה בצורה אחרת, שכל דחגת מסלקים, ואז חוזר לקטנות. שזה נשמע באמת יותר הגיוני, אני צריכים לשאול את הרב גם את השאלה הזאת. אז בעצם, סיכומו של דבר, סיכומו של שיעור, בואו נסכם את זה בכמה מילים. אז בעצם מה אנחנו רואים פה? אנחנו רואים פה שלאחר שהייתה בחירה ביתר דבקות, במלאכות אין סוף, שבחרה ביתר דבקות, גלגל את האב וסג שעושים למעלה מטאבור, מתקנים את הרצונות דהשפעה, באופן כללי, רצונות דהשפעה, רצונות יותר זקים בתוך הרצון לקבל הגדול הזה. הרצון לקבל הגדול הזה הוא מורכב גם מהרצונות הקבלה שבו וגם מהרצונות ההשפעה שבו. אז אם תיקנו את הרצונות ההשפעה, שזה כמו התכללות, זה לא העצם, זה כמו צד הבורא שבנברא. צד הבורא שבנברא תוקן למעלה מיטה בו דגלגלת. למעלה מיטה בו דגלגלת, זה רצונות יותר זקים. גלגלת, שעשה זיווג דקה על כל הגדלות הזאת שנקראת אור אינסוף, שראשו באינסוף, ראה שאין ביכולתו לקיים את כל מטרת הבריאה בצורה שלמה, וכל הלמת המטאבור שלו, הוא פועל אותו בשמירה. פועל אותו, פועל זה נקרא בחסדים, בהערת חוכמה, גם נקרא אור הדבקות, או בחינת שמירה ובחינת, להבדיל מבחינת זכירה. המקום הזה של למת המטאבור הוא בעצם התשתית שעליה נבנים עכשיו כל הפרצופים וכל העולמות יצאו כדי לתקן את המקום הזה. כי זה המקום העולם מתוקן. המקום של למת המטאבור, גלות להקבלה, בחינת ד' יוצא עולם הנקודים. עולם הניקודים יוצא במקום הזה, יש כאן כמובן ניקודת סג שהתפשט למקום הזה והזדכך והותיר רשימות מהחוויה שלו, אבל הוא לא פעל בתיקון שם במקום הזה, הוא רק היה שם, ביקר רעה, אמר אני לא יכול להיות שם, עלה, אבל כן התקלל ברשימות האלה, התערב עם הרשימות האלה שקיימות למטה מטאבור, האינפורמציה הזאת עלתה לראש, והראש מוליד את עולם הניקודים בקטנות בתחילה, ולאחר מכן, מתעוררים בו הרשימות האלה של הדלת ג' הרצונות האלה לגדלות, הוא גם נמצא שם במקום הזה של למטה מתאבוז. התיקון שהוא עושה בתחילה זה תיקון של כמו תיקון של יראה במקום הזה, תיקון של יראה, עדיין לא אהבה, והוא בא לפעול את האהבה. כי הוא בא לפעול את האהבה, הוא בא לגלות בתוכו רצונות, את הרצונות העזים האלה שנקראים דלת ג' כשהוא בא לפעול את זה, כשמתגלים בו הרצונות האלה וכשהוא בא לפעול אותם, אז עולה לו ביקוש מלמטה, עולה לו ביקוש מנהידיאק, שרוצים להיוולד למקום הזה, ועושים זיווג על זה, עושים זיווג על הרשימות האלה, ונולד פרצוף. הפרצוף הזה שנולד לא יכול להתקיים. זה סוג של עובר שנולד לאוויר העולם, בלי תיקונים נדרשים, ואיך שהוא יוצא לאוויר העולם, הוא נשבר, הוא מת. מצער אמנם, אבל זה המצב. או שבטווח יותר עתידי, זה גם גרם לנו לאפשרות להיפגש עם המקומות האלה, להיפגש עם הרצונות האלה. הפגישה הראשונית עם הרצונות הללו היא פגישה שחווינו בה שלילה מאוד גדולה. עוצמה גדולה של שלילה, מוות, תסכול, כעסים ומצבור שלם של רגשות שליליים שנובעים, שזה נקרא להישבר. להישבר הכוונה להתנתק. לא יכול להיות שאדם הוא קשור לנותן החיים והוא גם נמצא בעצב. כך אומר בעל הסולם. ואז הוא אומר, אתה לא צריך לקלל את העליון. מספיק שאתה עצוב, זה הכללה בעצמה. זה כללה, שאתה עצוב, איך יכול שאתה עצוב אם הבורא טוב ומיטיב, הבורא הוא שלם, ואתה עצוב, אתה מוכיח בזה שאתה לא קשור לבורא. זה לא משנה מה אתה אומר בפה. אז גם כאן, זה המציאות שנפגשנו איתה, מציאות של רצונות, שאנחנו לא יכולים להתמודד איתם בצורה מתוקנת. אז קרתה שבירה. השבירה הזאת מלמד אותנו עכשיו, קודם כל, לא לפעול בצורה הזאת, ומלמד אותנו איך להתחיל לפעול בצורה מתוקנת בהמשך. תעלה אינפורמציה כתוצאה מהשבירה, גם לראש הניקודים, שעלה לראש הסג, יחשבו מחדש, רגע, אז בצורה כזאת אי אפשר לתקן, אי אפשר להשתמש בצורה כזאת ברצונות האלה, איך כן יהיה אפשר, זה נלמד כבר בעולם האצילות. אבל עדיין נסיים את השבירה, ונראה את השבירה שקרתה בתהליך של שמונה מלכים,
שכל אחד אמר, אני אם לא, כל אחד אמר עם, עם התאווה שלו, עם החשק שלו, כל אחד אמר עם הרצון שלי הוא זה שיכול למלוך. אבל לא הבינו שמי שיכול באמת למלוך זה הקשר, זה היחד, זה אהבת החברים, זה המקום המשותף. רק המקום המשותף יכול להיות מלך. לא יכול להיות שפרט יהיה מלך. פה הפרטים רצו לקבל מלוכה. והקדושה מזה שהפרט רוצה לקבל מלוכה, זה גורם לשבירה. נמשיך את נושא השבירה גם בשיעור הבא. עד כאן היום, תודה רבה.